גבאים היקרים, קהל הקדוש הנכבד. כתוב, וגם הכמותי התבירתי איתם לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. וגם הכמותי התבירתי איתם לתת להם. על מי זה חוזר? הפשט על הפסוק, וירא אל אברהם אל יצחק וליעקב בקל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם, וגם הכמותי התבירתי איתם. על מי הכוונה איתם? על כוונה אברהם, יצחק ויעקב. אז אומר, בעצם הגמרא אומרת כך, וגם הכמותי התבירתי איתם. תניא, רבי סימאי אומר, מניין לתחיית המתים מן התורה, שנאמר, וגם הכמותי התבירתי איתם לתת להם את ארץ כנען. וגם להקים התבירתי לכם, לא נאמר, אלא איתם, אלא אברהם, יצחק ויעקב. מכאן לתחיית המתים מן התורה. אחרי זה כתוב ששאלה קליאופטרה המלכה את רבי מאיר. אמרה, אני יודעת שעתידים המתים לחיות. לא אני יודעת. רק יש לי שאלה, כשהם חיים, הם יקומו עם בגדים או בלי בגדים יקומו? נקברו לפני כמה אלף שנה, הצחרחים שלהם כבר נהפכו לעפר, איך יקומו? אמר לקה וחומן מחיטה, ומה חיטה שנקברה ערומה יוצאת בכמה לבושים, צדיקים שנקברים בלבושיהם על אחת כמה וכמה? אחרי זה כתוב, שאל כותי אחת את רבי מאיר, אמר לו, חיים אמיתיים? אמר לו, כן. אמר לו, בחשאי בפרסיה, בכך הארץ יחיו המתים, או ככה, בצנעה. אמר לו, מקרא אתה רוצה, אתה רוצה פסוק, מה אתה רוצה? אמר לו, יש אחד בעירנו ובקום מפקידים אצלו בחשאי, והוא מחזיר להם בפרהסיה. אחרי זה אמר לו, ישמעו מפיך מה שאתה מדבר, מה שאומרים הבריות. אומר, מפקידים אצל האישה טיפה בחשאי, וכילד יוצא ובוכה וצועק ונעשה בפרהסיה. אחרי זה אמר לו, פעם זרעת בחיים שלך אפונה? אמר לו, כן. אמר לו, איך זרעת אותה? עם המכסה שלה, עם הלבוש שלה, או אפונה גרעין? אמר לו, גרעין. אמר לו, ואיך צמחה? אפונה עם קליפה, עם הלבוש שלה. אמרו לי, מכאן תלמד שהם עתידים לצאת גם כן עם לבושיהם. אלא שכתוב בזוהר הקדוש, שהמתים קמים, היה חולה, לא מרגיש טוב כשהוא מת, היה לו פצע ביד, או היה לו בלי יד, או בלי רגל, שהם חיים, חיים איך המצב, איך שמתו. לא מרגישים טוב, עם פצע ביד, עם בלי רגל, מה שהקרובים הכירו, זה הקרוב שלנו. אבל אחר כך נקבלו שלוח להם רפואה שלמה. היה עליו השלום מגיד בירושלים, קוראים לו רבי שבתאי ידולוביץ', היו קוראים לו בסבסל, איך קוראים לו, היה מגיד. אז הוא אומר, איך שהם מתים, אז הם קמים. אומר, פעם היה מישהו בגיל 20, התחתן, נולד לו בן, ולא הלכם, אחרי שנה, אבא נפטר. הבן גדל, נהיה זקן, נהיה בן 75, 80, נפטר. וכשקמים, אז קם הצעיר נפטר, כשצעיר קם, כשהוא צעיר. והבן שלו, זקן, בן 70 שנה, קם, אומר לו, אבא,
כולם מסתכלים, זקן, הזקן שלו לבן עד כאן, והוא צעיר, אפילו אין לו זקן, שלו, אתה אומר אבא. אז היא מלא צחוק פינו, כולם התחילו לצחוק. אומר, זהו, אז היא מלא צחוק פינו, מתחיל בדבר הזה. כתוב, כל מי שאומר, הנה רבנן אפיקורס. אה, חכמים האלה, הרבנים האלה. אסור להגיד הרבנים האלה, זה זלזול. כתוב, אז אמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה. אלה, אלה, הזלזול, מי אלה יהודים האלה, מי הם? איך זה השם עושה להם ניסים ונפלאות? הגדיל השם לעשות עמן, אנחנו אומרים, היינו שמחים. ואז, והיו מלאכים ומנייך ושרותיהם מניקותייך, אפיים אל תשתח עבולך ועפה רגלייך אל אחיכו. אז כל העולם כולו, כל הגדולים, כל המלאכים, כל הנשיאים, כולם יבואו וישתחוו לכלל לעם ישראל. כתוב שברבות טובה רבו אוכליה. אמר, כיוון שהם באים, למה אתם בכין עליהן? אבל למה אתם, אתם יודעים שהם יחיו? למה כשהם מתים אתם בוכים? מה אתה בוכה? אמר לו, טיפח רוחי דבו גברה. אית ברנש דבו מוביל מחמד הטבל, אבא חי? אבל איך אפשר? אדם, אבא שלו, אמא שלו, חמודים אתלו, יקרים אתלו, איך לא יבכה? נכון שהם עתדים לחזור, עד שעתדים לחזור בתקופה הזאת, אז אנחנו מצערים עליהם. הגמרא אומרת במסכת ברכות, אנחנו אומרים, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב בתפילה. למעשה, כל ברכה שאין בה שם ומלכות, היא לא ברכה. איך אנחנו מתחילים בתפילה, אלוקינו אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, אין, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם. אז אומרים הצפות, שאומרים אלוקי אברהם, זה כאילו שאומרים מלך העולם, מה שהוא פרסם אלא אותו התברך שמו מתעלה בכל העולם כולו. יש ברב פעלים שאלה, אומר, ידוע, יודקה בבקה, אסור לומר יודקה בבקה. אומרים השם, אומרים, או יודקה בבקה, אנחנו אומרים. אומר, אלוקינו, אומרים, מותר להגיד אלוקינו עם ה? או אסור לומר אלוקינו עם ה? האם גם כן אלוקינו בכלל אותם שבע שמות שאסור להזכיר אותם? אבל המסקנה שלו, שגם כן אלוקינו אסור להזכיר. לא רק זה, יש בשדחמת כותב, גם שם השם בערבית או באנגלית אסור להזכיר. זה חמור מאוד להזכיר שם השם גם בערבית וגם באנגלית וגם בצרפתית, גם בשמות אלה שבלועזית גם כן אסור להזכיר את שם השם, שם השם לבטלה. וזה חמור מאוד הדבר הזה כולו. לא רק זה, הגמרא אומרת כל מי שמזכיר שם השם לבטלה, סופו בא לידי עוני. כל כך חמור הדבר הזה. היה פעם איזה אחד, היה במצב שלו קשה, אני. מה שעושה, מה שעובד, מפסיד, מה שמרוויח, מפסיד. אז בא, הלך כמה רבנים, אז יום אחד היה אצלנו, אמר לו, תגיד לי, אתה עושה קידוש ליל שבת? כן, ודאי אני מקדש. ואשתך, שומעת קידוש? כן, אשתי ודאי שומעת קידוש. ואשתך לובש גם בן אדם, או ענייה אשתך, קונה, אין לה כסף לקנות בדים, וככה. אמר, כן, מה נעשה, אשתי הוא לא מכסה את הראש, הזרועות שלה מגולים, אמרת, מי שמברך לפני ערבה, זה ברכה לבטלה, מי שמברך ברכה לבטלה, סוף בעלי דעוני. תגידי שלך, אתה רוצה להיות עשיר? אם כן, תחשב את הראש שלה ותלבש בגדים כדבעי. אבל דור משתנה, למשל, היום יש הרבה נשים
באות אורחות, ושם דרך ארץ, באים אורחות, תהיו צעיף, תלבשו צעיף, תלבשו כמו בן אדם. אז אם לא לבשים כמו בן אדם, אז אדם או יעצום עיניו כשיברך, או יחיקח סידור ככה, ועמית את הסידור כאילו הוא לא יודע את הקדוש בעל פה, עד שלא יראה את הדבר כזה. אני תמיד רגיל לומר, פעם אחת הייתי, אני מור אבי עליו השלום קבור בהר הזיתים, ואחרי שתי שורות ממנו קבעו שם הרשש עליו השלום. אז יום אחד אני בא לשם, אני רואה על קבר הרשש, עומדים אנשים עם כיפה של נייר ככה על הראש שלהם, ונשים בלי זרועות, בלי כיסי ראש, עומדים על קבר הרשש. אמרתי, מה אני אגיד להם, מה דברת? אבל אני עמדתי על קבר המורבי, התחלתי להתפלל. הם ראו שאני עומד שם, עזבו את הרשש ובאו את הקבר של מורבי. אמרתי, רגע, רגע, רגע. על הרשש אני לא בעל הבית, קבר של מורבי, מה אתם, איך אתם באים בפן כזה? בלי זרוע, בלי בלבושים, מה אתם עושים? אני לא מסכים, תבואו תגעו בקבר של מורבי. אמרה, כן, האישה, אמרה, כן, נכון, נכון, אתה צודק. אז היא פותחת את התיק שלה, האמא שלי אמרה לי שאני בא לקבר כזו שאני אקח צעיף ואני אשים על הראש שלי. אמרתי לה, את רוצה לשים צעיף, אבל מה יהיה מהזרועות שלך? איך תרים את הידיים שלך לשים... אסור לבר כזה לעשות. אז אמרת לה, אמרת לה, איך תקחי איזה מעי של בעליה, תשאו אותו או משהו אחר, אגב תעמלי על יד מקום כזה. אז אנשים חושבים היום, אסור לקרוא, אסור לברך מולם, זה דבר חמור מאוד, זה מביא לדעוני בסופו של דבר. אז לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה, ואני תמיד אגיד לספר, פעם אחת הייתי צמא, הלכתי על איזה קיוסק לשתות כוס סודה. אז אני קונה כוס סודה, ואישה שמוכרת, לא עליכם כל עברי דרך. אני יען לבגדים, מה נעשה, מסכנה. אז אני רוצה לחבוך את הראש שלי, וכדי שלא לברך מולה. אז אומרת לאישה הזאת, הרב, אני אישה אחת. אם אתה תהפוך את הראש שלך, תמצא 100 אנשים ככה הולכות. מה יותר כדאי לך? מול אישה אחת, מול 100 אנשים. אז יודעת מה שהולך ברחוב, שהיא מוכרת שם. אז היום כבר לא חושבים את הדבר הזה, אבל צריכים לדעת כמה שזה חמור מאוד. אומר החזון איש עליו השלום. אומר, אלה כולם מסכנים, תינוקות שנשבו, אם אדם לא יכול לשים ככה ספר, כשהוא עושה קידוש, אז יעצור עיניו ויברך, אפילו מול אישה שהיא לא לבושה כדין וחדת, והכיסול, אין לה כיסול על הראש שלה. אומר, עת לעשות להשם מפירות תורתך, וכדי, אבל לכתחילה, זיל לקרתה, זיל בנימוסה. אתה הולך למקום, אתה הולך בפי הנימוס. בא האורח למשל, אתה מכין לו אוכל שהוא אוהב, לא אוכל שאתה אוהב. האורח שבא צריך להתנהג כמו שבעל הבית מתנהג, בעל דרך ארץ שיהיה לו כשהוא עושה את הדברים האלה כולם. אז היום, דרך ארץ הם מתנהגים יפה בדרך ארץ. הדת, אז זה הלכה, אז כבר יש יצרע גדול, נכפת לא דרך ארץ ולא כלום. עקר, זה אי אפשר ככה, יצרע רע. בא ואומר, מה, תחסו את הראש, מה, תעשו לכם דתיים, מה, ככה. אבל צריכים לדעת שההלכה לא ניתנה רק לרבנים. התורה ציווה לנו משה, מורשה, קהילת יעקב, זה שייכת כל עם ישראל התורה, לא רק לרבנים. אפילו צריכים לקיים את התורה, לא רק החכמים ולא רק הרבנים צריכים לקיים את התורה. יש, והגמרא עומד במסכת ברכות, על הזמנים של ה... של התפילה, אז וכתוב שאברהם אבינו תיקן תפילת שחרית, שנאמר וישכם אברהם בבוקר ויעמוד במקום אשר עמל בתחילה, אין עמידה לתפילה, שנאמר ויעמוד פנחס ויפלל. יצחק, כתוב יצחק הלך לסוח בשדה לפנות ערב, ואין שיחה אלא תפילה, שנאמר תפילה לעניק כיעטוף, לפני השם ישפוך שיחו. יעקב תיקן תפילת ערבית, שנאמר, ויפגע במקום ויהיה שם, ואין פגיעה אלא תפילה, שנאמר,
ואתה אל תתפלל בעד העם הזה, ואלו תעשה בעד העם רנב ותפילה, ואל תפגע בי. ותנא כבתי דרבי יהושע בן נוי, מפני מה אמרו תפילת השחר עד חצות, שהרי תמיד שהשחר קרב והולך עד חצות. ורבי יהודה אומר עד 4 שעות, שהרי תמיד שהשחר קרב והולך עד 4 שעות. ומפני מה אמרו תפילת מנחה עד הערב, שהרי תמיד שבין הערביים קרב והולך עד הערב. ואחר כך ביהודה אומר עד פלג המנחה. והגמרא אומרת שתנא כבתי דרבי יוסף ברוחיינה, תנא כבתי דרבי יוסף, אבות תקנו, באסמכו רבנן הקורבנות, דילתם האחי, קורבן מוסף, מי תקנו, אלא אסמכו רבנן הקורבנות. אז כתוב שיעקב תקן תפילת ערבית, אומרים הצפות, תמה, דאמר פלגיד אנשי וילך חרנה, כמתל חרן בעל מהדר, אמר אפשר שעברתי במקום שהתפללו בו אבותיי ולא התפללתי? אמא דעתה מוכח שהתפלל ערבית ביום מאחר שכבר התפלל ודעתו עלה לחזור. וקשה למתניתין דאמה זמן תפילה עד צאת הכוכבים. לפי מה שפירשנו דקיימה לן כרבי יהודה דאמר עד פלגה מנחה ניחה, ויפה מנהג שלנו דרדה בא טוב להתפלל מבעוד יום קצת. פה בארץ זה לא בעיה, בחוץ לארץ לפעמים יש להם שקיעה, מהשקיעה עד 4 שעות עדיין בין השמשות שלהם, מתי יפעלו מנחה, מתי יפעלו ערבית. אז באמת פעלו פלגה מנחה זה טוב, ועד היום יש כמה מקומות שמתפללים מפלגה מנחה, לפני פלגה מנחה מתפללים מנחה, ואחר כך מתפללים ערבית אחרי פלגה מנחה. ומי שיוצא שזה קבוע זה בכנסת אור רחב ברחוב דוד ילין. אבל יש כמה אנשים גם כן בערב שבת, הם יכולים מוקדם, מתפלל מוקדם, מתפללים לפני פלגה מנחה מנחה, ואחרי פלגה מנחה מתפללים ערבית, רק שאדם לא יעשה תרתי דסתרי. אבל כתב הבן איש חי שיש אנשים, אם תאמר להם, תפלו מנחה, תלכו הביתה, תבואו בשקיעה, לא יחזרו, יפשידו ערבית. אז בגלל זה מותר להתפלל מנחה וערבית אחרי פלגה מנחה, למרות שזה תרתי דסתרי, אבל לזכור שבלילה, כשקוראים קריאת שמע על המיטה, שיקראו ויכוונו בזה לתת את חובת קריאת שמע על המיטה, זה חובת קריאת שמע דאורייתא. ואז אם אדם עשה להתפלל ערבית בלילה אחרי צאת הכוכבים, נגידו ממוצאי שבת, כולם מתפללים ערבית אחרי צאת הכוכבים, אז שהולך לישון במיטה שלו, יכול לשכב במיטה שלא יקרא קריאת שמע, לא אכפת לנו. אבל אם אדם מתפלל ערבית מוקדם, לא קרא אותו בזמנה, אז אני אקרא קריאת שמע על המיטה. קריאת שמע על המיטה, אתה צריך לשבת על המיטה, לא פיג'מה, לא בנעלי בית, קריאת שמע, גם כבעלך עומר חוץ שמיים, עם בגדים, עם נעליים, שישב, ותקרא קריאת שמע, אגב תלך לשכב על המיטה. כלומר, אם אתה קורא קריאת שמע בעד לישון תוך דברי תורה, אין נחלמה. אבל אם אתה רוצה ללכת לקרוא קריאת שמע בשביל לצאת את זה חובה, אתה רוצה כמו שקוראים קריאת שמע ממש. ובקריאת שמע, יש מחלוקת בין בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים, בערב כל אדם יתו ויקראו, ובבוקר יעמדו. שנאמר, ובשוך בך, שכם תקרא קריאת שמע, ובקומך תקום תקרא קריאת שמע. ובית הלל אומרים, קורא כדרכו. איך שרוצה לקרוא, יקרא. יצא בשבעה, בעמידה, אין דבר. אנחנו מקפדים לקרוא זה בשבעה, אבל אם אדם לא יכול לעזוב בשבועות, הוא כל לילה לא ישב ולא יכול לשבת. ובשם ירדים, הדבר, יש קרא בעמידה, לכבת לנו מהדבר, יעמוד ויקרא תקראת שמע. אבל לא, בעלמה ככה, קראת שמע, בבוקר אנחנו קוראים אותה בישיבה, בבית כנסת, בערב קוראים אותה בישיבה, מקבל עליו עוד מלכות שמיים, ואדם צריך לדעת, אדם שקורא קראת שמע, אז בסידורים כתבנו כחבר, אני קורא קריאת שמע, בכדי לצאת ידי חובה, שחרית וערבית.
הוא גם שומר באהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, אהבת הבורא יתברך שמו מתעלה בכל לבבך, בכל... ובקריאת שמע אנחנו רואים שבמקום אחד כתוב בלשון יחיד בהתחלה, ואחרי זה כתוב בלשון רבים, אהבתם בכל לבבכם, בכל נפשכם, הכל בלשון רבים. בהתחלה קריאת שמע ביחיד, אחר קריאת שמע ברבים. וידוע שיש עשרת דיברות כלולים תוך קריאת שמע. ואדם כשקורא קריאת שמע, אז צריך לדעת, שמע עשר, שמע נקרא שבע אחד, זה טוב, אבל לכוון, שמע ישראל, שמע, שמע עוזדך מה שמוציא פיך, וגם עקר פירוש מילה שמע, תבין, ולא רק תבין, תקבל, שמע, הבן, וקבל ישראל. תשמע מה שאתה אומר ותקבל עליך. מה תקבל עליך? השם אלוקנו. הוא השם אלוה שלנו. זה תקבל עליך. ותדע לך שהשם הוא אחד, אחד ויחיד ומיוחד. ושתאמר אחד, אתה תכוון א', ח', ד'. א', אתה מכוון אחד ויחיד ומיוחד. ח', לא ברוכו משה בשבעה רקעים למעלה ואחד למטה. ד', משה בארבע רוחות העולם. אז יש אנשים בראש שלהם עושים למעלה, למטה, בארבע רוחות העולם. מכוונים, זה טוב. יש אחד אומר, אתם עושים עבודה זרה. זאת אומרת, למעלה, למטה, בארבע רוחות העולם זה כמו צלב. אל תעשו ככה בראש שלכם. אבל כל אלפי אדם צריך במחשבה לעשות, לומר, אחד ומיוחד, אחד, שבע רקעים למעלה, ושבע אחד למטה, ומשבע בארבע רוחות העולם. אין עוד מלבדו, אין מקום בעולם שאין. אז אומרים, מספרים על איזה רב אחד שבצעירותו, בא קסר אחד שאל אותו, אמר לו, תגיד לי, איפה נמצא הקדוש ברוך הוא? אתה יודע, מה ודאי יודע. אמר לו, איפה? אמר לו, כאן. כאן. טוב, למחר עד פעם הזמין אותו. לקח אותו לחדר אחר. אמר, איפה נמצא הקדוש ברוך הוא? אמר לו, כאן. אמר לו, תמונה, מה אתה שם בחדר ההוא? אתה אומר כאן? אמר לו, מלא כל הארץ כבודו, בכל העולם נמצא הקדוש ברוך הוא. אין מקום שלא נמצא הקדוש ברוך הוא. אבן עזרא, הוא אומר שבמגילת אסתר לא כתוב שמו של הקדוש ברוך הוא. כתוב ב... בראשי תיבות, בסופי תיבות, יש עוד כה וכה. יבוא המלך והמן היום, ראשי תיבות, יוד, כה וכה. יש שם עוד הרבה שמות בספרים, אז שם השם לא מוזכר. אז הטעם הוא, פני שזה נכתב גם כן בפרסית, ונשאר אצל אחשוורוש במחסן שלו, אז לא רוצה לכתוב שם השם שיבנסו אצל הגויים, לכן לא הזכירו שם השם. בא אחד אומר, אבן עזרא, בא אחד אומר, שאמר מרדכי, ממקום אחר ישלח שלומיו. אז מקום, הקדוש ברוך הוא אומרים לו מקום, הנה כתוב שמו של הקדוש ברוך הוא בגילת אסתר. אז אבן עזרא מתקיף אותו, אומר, מה זה ממקום אחר? יש מקום אחר? אני מקום לקדוש ברוך הוא אחר, איך אתה אומר דבר כזה? אלא שלא הזכירו שם השם, בגלל שנמצא שם. כתוב בשולחן ערוך, לא חסידות, אלא דין. אדם כשאומר ברוך אתה השם, יתקה ובקה, כתוב, ואנחנו אומרים אדנות, יכוון יתקה ובקה, היה הווה ויהיה, אדנות אדון הכל. אלוקנו תקיף ובעל, יכולת בעל כל הכוחות כולם. מי אדם כששותה מים או אוכל לחם למכוון? זה כתוב בשולחן ערוך, לא כתוב בחכמי המקובלים. מקובלים יש להם כוונות אחרות, הוא יותר. עד ששותים כוס מים, הם רוצים לכוון, כמה זמן לוקח להם עד שזה. אולי היו צמים עוד הפעם, עד ש... או בקרת נפשות, אבל לא כולם מקובלים. אבל מה, האדם לפחות פעם אחת ביום, פעם אחת בבוקר, אתה עושה נטילת ידיים, מברך על נטילת ידיים, אתה בבית נמצא, מיושב, פעם אחת ביום. האדם יגיד, ברוך אתה השם,
היה הווה ויהיה, עדנות אדון הכל, אלוקנו, תקיף בעל, יכולת בעל כל הכוחות כולה, פעם אחת ביום. במשך היום כשאומר את הדברים האלה, יכוון על הדבר הזה כולו. אז פעם ראשונה שנפגשנו עם האדמור מחבד, עליו השלום, אנחנו אומרים עליו השלום, אנחנו לא אכפת לנו, לא פוחדים. ואנחנו אומרים, זכותו הגיע עלינו, על כל עמו ישראל. אז אמרתי לו, אנחנו אומרים את ה... כך כתוב בשולחן ערוך. ועל כן אנחנו בבוקר אחד אומרים, פעם אחד מחברים על הכל. אבל נכון, גם אנחנו, אומר על עצמו, הרי צריכים להגיד שם ייחוד על כל דבר ודבר. אנחנו אומרים פעם אחד בבוקר שם ייחוד, במשך הדבר מחברים על, על כל הדברים האלה כולם. ויש עוד דבר, אדם צריך לזכור את זה, כתוב במדקין, שואלים את האישה בערב שבת עשר תן, ערב תן, הדליקו את הנר. עשר תן, שואלים את האישה, את עשרת? אז האדם צריך לדעת, אם אישה שואלים אותה מה את עשרת או לא עשרת, זאת אומרת שאישה צריכה לעשר, ויודעת לעשר, אתה בעל על אחת כמה וכמה, צריך ללמוד הלכות תרומות ומעשות ותעשר. ולא יאמר אדם, מעשר היום ברחוב, מה ברחוב? היום יש הרבה דמי ברחוב, הרבה ספקות יש ברחוב. ותרומות ומעשות זה דבר, כל אחד ואחד צריך לבקי בזה. אלא מה יש תקנה, אדם יקנה לוח של תרומות ומעשות, ויתלה אותו בבית שלו, ויוציא תרומה, ויוציא מעשה ראשון, ויוציא מעשה שני, ויאמר, התרומה, מעשה ראשון, מעשה שני, כמו שכתוב בלוח הזה, כמו שכתוב שם, מה? יצא ידי חובה. וצריכים לדעת, גם אנשי חוץ לארץ, לפעמים שולחים מארץ אל חוץ לארץ, אבוקדו, או שמן זית, או שאר דברים, גם הם צריכים ללמוד תרומות ומעשרות. אם לא כן, הם בערב שבת, שגיד עשרתן ערבתן, לא יגידו עשרתן ערבתן, לא יגידו ערבתן, מדליקו את הנר. אלא מה? יש באים פירות מארץ לחוץ לארץ, אז צריך. היה פעם, היו שולחים אבוקדו לחוץ לארץ, כל אבוקדו שאנחנו בארץ לא היינו מרשים מהם למכור את זה, זה היה עורלה, היו מוכרים בחוץ לארץ. כל תפוחי עץ שלא היו מרשים להם למכור בגולן, היו מוכרים את זה ללבנונים. ולבנונים, שלבר נכנס לארץ בדרך עקומה כזאת. אז החלטנו, אין דבר כזה, היה עליו השלום הרב יחזקאל דום בגולן, אמרנו לו, לא, איך תשמיד את הפירות שכל עורלה תשמיד אותם, אין דבר כזה, לא תתנו אישו בשנה הרביעית עד שתשמיד את הפירות. למה שלא ייכנס לעורלה? שמו עורלה, זה גם, זה הופך את האדם לערלי לב, ערלי לב. הגמרא אומרת, שאם אדם אומר, אני נודר לא ליהנות מערלים. אז אגיד הטבע, אבל יש מעלים, הם לא ערלים, יש מעלים, הם מלאים את עצמם, הם גם כן ערלי לב. הם רק חותכים ולא... רק... הם ערלי לב, משארים עדיין משלמדים ערלי לב. לעומת זה, ילד יהודי שהוא נולד אדמוני ואי אפשר למול אותו, כשגדל, לא קוראים אותו ערל. למה? שזה רק ערלי לב, זה קראים ערלים, ולא זה. לכן, יש אנשים שקונים לב של בהמה, רוצים לסלוט את זה, לצלוט ולאכול, הם לא צולים את זה ואוכלים, אלא חותכים למטה את הקצה של העורלה, של העורלה, הקצה של הלב, ומלטים את עורלת לב אחר. זה טוב עושים, עקר, לא חוכמה להגיד בפה או לחתוך בידיים, עקר לחשוב בלב, לתקן את עצמו, לתקן את העורלת לבבו, זה עיקר העיקרים. זה רק עושים את זה מעד להזכיר לאדם לעשות את הדבר הזה. הגמרא אומרת, אם אדם טעה ולא יתפלל מנחה בערב שבת, מתפלל בליל שבת שתיים.
טעה ולא התפלל מנחה בשבת, מתפלל במוצאי שבת שעתיים של חול. מבדיל בראשונה ולא מבדיל בשנייה. ואם הבדיל בשנייה ולא הבדיל בראשונה, שנייה עלת לו, ראשונה לא עלת לו, והתפלל עוד פעם ערבית, שלוש פעמים ערבית שהתפלל. אז הגמרא אומרת לממרא דמן, זה לא הבדיל בקמתה, חוזר ומצלה, והתניא טעה ולא הזכיר גבורת גשמים בתחיית המתים ושאלה בברכת השירים מחזרים אותו, הבדלה בחונן הדעת אין מחזרים אותו, על מפני שיכול אומר על הכוס. אז הגמרא אומרת שהנה חנמה, אם לא אמר את התחום נתנו, לא חייב לחזור. אבל זה תלוי, אם אדם למשל אין לו כוס להבדלה, נמצא באיזה משלט או באיזה מקום, או שיש לו כוס יין ועשו לו שתות יין, הוא לא יכול לשתות יין, אז הוא לא יכול לאכול. על מה הדין חייב לחכות עד שבוע מישהו אחר יבוא יבדיל לו? אם אין לו אפשרות, אז אין לך ממותר הוא לאכול. או אישה למשל, יש נשים אומרות שלא הם אסור להן לעשות הבדלה. אין אסור כזה. הבעל עושה הבדלה, הבעל עושה הבדלה. אם הבעל אחר, יש לו שיעור, יש לו איזה עניין, הוא לא יכול לבוא, לא מותר לאישה לעשות הבדלה. מה שאומרים מנשים, שאישה שעושה הבדלה, צומח לזקן, זה הדבר. את זהו זקן, זה שקנה חוכמה. אדרבה, אם יודעת לעשות הבדלה, תעשה הבדלה, מבדיל מקודש לחול. אלא מה, אם קשה לה לשתות יין, מצענבים. קשה לה מצענבים. תיקח אישה, מותר לקחת קולה. אני לא אומר, תיקח שחר, שחר אסור על אישה, לא יכולה. תיקח בירה שחורה, תשתה, ותעשה על זה את ההבדלה. אז גם לאישה אסור לאכול על זה. ועל כן, כמו שבליל שבת אדם חייב ללכת לביתו ולקדש לאישה, כך אדם צריך לדעת במוצאי שבת חייב ללכת לביתו ולעשות הבדלה. הוא צריך לנסוע, צריך ללכת, קודם כל תלך לעשה הבדלה בבית, ושתוכל. ואחר כך תלך. אז מהדין, אם אדם משווה להתפלל ולא אמר את אנחנו נתנו, לא חייב לחזור. למה? עתיד לעשות הבדלה. או אחרי התפילה יגיד ברוך המבדיל בין קודש לחול, ואז יעשה, מנחות מותר לעשות, אבל לאכול אסור לו לעשות את הדבר הזה. כתוב בצפות שאנחנו נתנו, אם אדם לא אמר במקומו, בתחונן, לא יכול לאומרו בשומע תפילה. למה? שומע תפילה, כל מה שרוצים אפשר להכניס בתוך שומע תפילה. וכתוב בשולחן ערוך, בבית יוסף, שאם אומרים התחונן, אם אדם לא אמר במקום, לא יכול לאומר בשומע תפילה. אחרי זה אומר לבית יוסף, אבל אותם שנוהגים לומר עוד דברים תוספת, אז יכול. מה זאת אומרת? אנחנו כשאומרים מתחם נתנו, מתחם נתנו, השם לא קיימת לבד, כתם, אתה לא יודעים לי קודש לחוב בן אור לחוב, בן סלע עמים. כשם שהבדתנו מעמי הרצון, פחות אמה, ככפדינו ועצילנו, מקום דבר רע, מקום משחיד, מקום מגפה. אז אנחנו מכניסים בתחנו נתנו גם תפילה, לא רק הודעה לקדוש ברוך הוא, גם תפילה, מבקשים. אז ככה אנחנו יכולים לומר את זה בשומע התפילה. למה? בשומע התפילה זה לא הודעה, זה בקשה. אתה יכול, אתה מבקש, אתה רוצה, גם כשיהיה לך שבוע טוב, יהיה לך, תנצל מכל מיני מרעים בשין, כל מיני מחבלים, כל מיני דברים אחרים. אז יכול לומר את זה בשומע התפילה, וטוב שאומר, למה? אולי ישכח אחרי התפילה, וילך, ידיק חשמל, ידיק אור, ורגל ברוך המדיל מלכודש לחול. עכשיו אני עושה הבדלה, אבל עד ההבדלה, אתה עושה הבדלה, צריך להדיק נר. אתה לוקח גברור ומדיק. מה, באמצע, לא אמרתי, אחרי בורא פרי הגפן, אחרי בורא עצי בסמים, אתה תגיד, ברוך המדיל מלכודש לחול, ברוך אתה השם על האור, אתה צריך להגיד לפני כן את הדבר הזה כולו. ועוד דבר. אדם שנוסע במונית במוצאי שבת. שבוע שעבר דיברנו
שנוסע במונית בערב שבת, הוא צריך לקחת מונית מוקדם שיספיק בעל המונית לחזור למקומו. עכשיו אנחנו מדברים במוצאי שבת, תרקח מונית, השם ישראל, כולם צדיקים ולא מחשבים. יכול להיות שבעל המונית שובר כמו, הוא אומר, כמו שהעיראקים בנחת יהוד, באוהל רחל, פעילים ערבית מוקדם בפלאג המנחה, אז הוא אומר, פלאג המנחה מותר לנסוע באוטו. הנה, הוא ראה לך למעשה, ערבית ישר לו, לא לחדר לשבת. אז הוא אומר, אני מנדים עליו זכות, האדם שנוסע אומר לבעל המונית, תקח אותי לרחוב יפו, תקח אותי למחנה יהודה. הוא לא אמר עדיין ברוך המדין בקודש שחור, איך אתה אמר תיקח אותי לשם? איך מותר לך לומר לו? אז תיכנס, תגיד לעמוני, תשמע, תגיד ברוך המדין בקודש לחור, ותעזב אותי, תרד מהאוטו שלי. אז אלא מה? אמר לו, ברוך שנתן שבתות לעמו ישראל מנחה, מלך השם שנתנו שבת קודש, עכשיו מתחיל חול, השם מבין בקודש לחול, הוא ישמע. והוא ישמע, אין לו כל כך שכל אותו נהג להגיד אני לא רוצה לתת את זה חובה. ברגע שאתה אומר ואתה אומר לו את זה, אתה מציא אותו את זה חובה ואתה יכול לנסוע איתו. אבל עם אוטובוס בעיה, למה? אוטובוס היום יש פעמון, אתה מתלצל לו שיעצר לך. אז אם הרבה אחדים יורדים, הנה חנמה. אבל אם רק אתה נמצא ואתה מתלצל לו והוא עוצר לך, ואתה יורד בגללך הוא עוצר, איך תגיד לו? תגיד ברוך המדין בקודש, ואתה תגיד לו, יורד אותך מהאוטו, זרוק אותך מהאוטובוס שלו. אז, אבל תעלה, תגיד לו, שבוע טוב, ועלייה תגיד לו, שבוע טוב, ברוך המדין בקודש לחול, תברך אותו, שבוע טוב, ישמח. לא אכפת לו אחר כך אם אתה יורד, הוא אומר לו, שבוע טוב, אין בכוונה מה הדבר הזה כולו. אז מאוד מאוד צריכים להיזהר בדבר הזה. ויש בנפקמנה גדולה, אם אדם לא התפלל, אם אדם לא עליכם היה חולה, שבוע לא התפלל, אני אתפלל, אתפלל תפילה אחת השלמין. אבל כותב בשולחן ערוך, ואם הוא רוצה להתפלל, היה שבוע חולה, שבע קבוע שלוש, זה 21, רוצה להתפלל 21 עמידות, יכול. בתנאי שיתנה ויאמר, אם אני חייב, אני חייב, אם לא, זה יהיה נדבה. למרות שהיום בדור שלנו לא נפלים נדבה, עד שאתה מכוון בתפילה שלך, השם שפתי תותח ויגיד תירדך ואתה רוצה לכוון, עד שאתה אומר השם שפתי תותח ואתה כבר חושב על כל הדברים שבעולם. כל העולם כולו נכנס בראש שלך באמצע התפילה. אז לכן אתה לא יכול להתפלל נדבה היום, אבל אם במקום שאתה מסופק בתפילה, אז מותר לך להתפלל נדבה, ולומר שאם אני לא חייב, אז יהיה נדבה, ואם אני חייב, אבל בשבת ובימים טובים אין תפילת נדבה, לא נתפלל תפילת נדבה. בבית המקדש היה מביאים קורבנות, אז היו כהנים בעבודתם, משמר שלהם עובד. לפעמים בא יום אחד, הרבה קורבנות יש. אז מה יעשו הכהנים? אין להם זמן, לא יכול, נכון, כהנים זרזים. ועוד, הרבה אחדים מביאו קורבן שלמים. כמה בשר צריכים לאכול, כמה זה. אז היה ביריחו יושבים מילואים. חיילים מילואים יושבים ביריחו, כלומר כהנים נמצאים ביריחו. אם רואים שזה עומד אחד בהר הבית, צועק, כהנים! מהצעקות שלו היה לו קול חזק עד יריחו. כהנים תבואו לאכול, קורבנות יש לנו הרבה, הכהנים שומעים, כהנים זרזים, הם באים ואוכלים ולא משאירים נותר בבית המקדש. יש שאלה, אם אדם בא בשעה, נגיד מה, השקיעה, או נגיד, צאת הכוכבים, ארבע דקות, בלי בלבולים, צאת הכוכבים בשעה חמש. האדם בא בחמש פחות דקה. התפלל מנחה, או התפלל ערבית שתיים. אם התפלל מנחה, יגיד השם שבתאי שתח, ברוך השם, מגן אברהם, גמנו, חושך. מה, איך מועים מנחה? אז התפלל ערבית שתיים,
הם יכול להתפלל למנחה, למה לא להתפלל? אז אומר הרב, יש דין שאם אדם התחיל לאכול ביום שבת, אכל לחם, ובמוצאי שבת גמר לאכול, עכשיו מה יעשה? יברך בקטע מזון, יאמר רצה או לא יאמר רצה? כתוב בשולחן ערוך והלכות שבת, שכמה שהתחלת לאכול, הולכים לפי תחילת האוכל, ויגיד רצה. אבל אומר הבן ישחה, זה טוב בשבת. אבל בראש חודש או בחנוכה, נכון שכתוב בשולחן ערוך, והוא הדין ראש חודש וחנוכה, שאם אדם אכל בשבת, אז בברך בקטע מזור בלילה, אז יגיד, יאמר גם יעלה ויבוא, וגם יאמר על הנסים, אבל אומר הבן ישחה, זה מחלוקת בין הראש ורבי גאון, ועל כן אדם לא יכנס תוך ספק, לא יאמר על הנסים, לא יאמר, אבל הערת שבת ממשיכה הלאה, אז יכול להגיד את הרציה, רק לא יאמר ביום השבת הזה, לא יאמר הזה, זה כבר עבר. נדיר, מה יום השבת? לא יאמר יום השבת הזה. אבל הטוב ביותר, אתה מלא כנס לתוך מחלוקות, לבעיות, בפרט עכשיו יש לנו שבת הקרובה, זה גם שבת וגם ראש חודש. אדם יעשה חשבון. יוצא עצות, צעדה שלישית, צעדה שלישית, יוצא להשאיר, אחר כך בלילה לברך, בלילה לברך, אתה נכנס לבוץ, מה תגיד? תגיד רצה? אכלת בשבת, רצה. עכשיו ראש חודש, מה, תתעלם, תתעלם מראש חודש? לא אכפת לך מראש חודש? אז אם הוא אכל ביום שבת וגמר לאכול לפני בין השמשות, נו, רק שבת יגיד. אבל הוא אכל גם בין השמשות וגם בלילה אכל. מה, אכלת בלילה, מה, ראש חודש לא חשוב לך? אז יש מישהו אומר, תגיד רצה ותגיד ראש חודש, ותרצה די סתרה, או שבת או ראש חודש, שבת היה לא היה ראש חודש, וזה, או כמו השבת, הפוך, שבת ראש חודש, מוצא שבת זה לא ראש חודש. אז על כן, בשבתות כאלה, תגמור לפני כן, ותברך בקטע מזון לפני כן, ואחר כך תשאיר עד חצות לילה. אין דבר, מה יש? מלא ומלכה עד חצות לילה? אפשר. אם אדם לא... כתוב לך, תחילה אדם צריך לאכול סעודה רביעית, מיד גומר, אתה ערבית, אבל לאכול סעודה רביעית. אם לא, נתנים לו 4 שעות זמן. כלומר, עוד שעתיים, 3 שעות, שעה לפני חצות. אם לא, יאכל לפני חצות. אם לא, עד הבוקר צריך לאכול סעודה רביעית. אם אדם לא אכל סעודה רביעית, הלך לישון, ובחצות לא קם נזכר, רוצה לעשות תיקון חצות, אמרו לו, לך תאכל קודם כל. שלך כוח להגיד תיקון חצות טוב. לך תאכל. סעודה רביעית חייב לאדם לקיים. ולא רק זה, לא יאכל סנדוויץ' שעל הרגל, עומד על רגל אחת יאכל. שיש שולחן, מפה, לחם. אתה לאכול סנדוויץ', תשים אותו בצלחת. לא צלחת פלסטיק, צלחת! סעודה רביעית אתה אוכל, דוד המלך עליו השלום, תאכל! אתה לא חייב לאכול שתי לחם כמו בבוקר, תאכל כזית מספיק. אם אדם לא יכול לאכול כזית, יאכל עוגה. אבל לא גם כן, לא יאכל את הביסקוויטים עומד. קוסטה יקע ביד שלו, ביד ימין, או עוגה ביד שמאל או הפוך, ויאכל ככה, כמו הולכי דרכים. אני תמיד אומר שאני הולך לחתונות, רואה יש שולחנות ערוכים, יפים מאוד. ואחר כך אנשים באים, מתנפלים על זה, כאילו לא אכלו אוכל מהם. אחד לוקח בשר, אחד לוקח רגל של עוף, ויש שם רגל של עוף עם נייר כסף. כל אחד... ולמה עשו נייר כסף? למה? לא אראות לכם שזה עוף. למה? לפעמים העוף הזה רטוב. אם זה רטוב, אסור לך לאכול. צריך לעשות נטילת ידיים, זה רטוב עם מים, עשו לך דבר שבלו ממשקה, עשו נייר כסף, תגע בנייר כסף, לא תגע, ודעבד מועין שלא נגוע בידיים. אבל כתחילה, אדם רוצה לשים ביסקוויט בתוך כוס סודה, או כוס טמפו, או מה קוראים לזה? משקה כזה, אז איך הדעת, אם אתה שם, דבר שבלו ממשקה צריך נטילה ולא ברכה, צריך לזהר מאוד מאוד בדבר הזה.
היו אחינו הבוכרים ואחינו הפרסים, היו אוהבים לשים סוכר, חתיכת סוכר, לשים בתוך התה ולשים בפה, וככה שותים את הכוס תה. הסוכר שלהם היה לא כמו סוכר של היום, דק מהר נכנס מים למעלה. היה סוכר חתיכה כל גודל כמו חצי אצבע. אתה טובל קצת, ואתה מכניס לפה, בקצה השני אתה לא רטוב. היום, אם אתה מכניס את הסוכר של היום מיד, עולה המים למעלה, רטוב. רטוב, אתה נכנס לבעיה, צריך טומבולום המשקה. צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. אני הייתי פעם אצל אדמור, חשוב מאוד. אדמור הוא עשיר גדול, וכתוב באדם, אומר על אחד שהוא עשיר, לא יפרסם את שמו, למה? אם אדם מפרסם אותו, כולם יצפקו בדירה, תביא כסף. לכן אני לא מזכיר את שמו. אז קיבלו לנו ענבים, כל ענב כמו אגוז, גדול, יפה, גדול. הוא אומר לאדמור, תראה, זה אין עורלה, אין בעיה של מעשר, חוץ לארץ, אין גלום. יאללה, זה תאכל. אבל היה שטוף כולו עם מים. רטוב. עשיתי לו ככה. אומרים, בכבוד. אמרתי לו, זה רטוב, אנחנו צריכים מטילת ידיים. אני אסתכל על הרבנים שלו, יש לו בית דין שם, קרא להם, אמר להם, נו, אמרו, כן, הספרדים נוהגים. מה זה הספרדים? אמרתי להם. מה זה הספרדים? האשכנזים לא נוהגים. מה? אתם רוצים להגיד לכם כמו שעושים בליל פסח? בליל פסח אנחנו לוקחים טיבור ראשון, אנחנו עושים נטילה בלא ברכה, מטבלים. אז אתם בליל פסח אומרים, מה נשתנה? הילד שואל את אבא שלו, אבא, אבא, כל השנה כולה אתה לא מטבל, אתה מטבל, לא עושה נטילת ידיים. מה נשתנה עכשיו בליל פסח? אתה נהיית צדיק, חסיד, מה זה פה? אתה רוצה ככה לעשות, אתה יודע, הם חייבים מטילת ידיים, מקדבת שבלום, משקי חייב נטילה. אז טוב, הלכו, הביאו, לעשות נטילה, הביאו קערה מזהב, וכלי מזהב, ואחד תפס מגבת, ואחד תפס כלי, ואחד תפס את הגיגית, וכל אחד הזה לזכות. לא, בסדר גמור, עשינו נטילה ונתנו ואכלנו מהערבים, אבל הערבים לא טעימים של חוץ לארץ. הערבים של הארץ, יפים מאוד, חשובים מאוד. טוב, נחלתי שם שם גם את הבוחה. אמר לי, הרב אומר לי, אדמון, תיקח, אתה יכול לקחת. ואני אמרתי, מה, אקח, בסוף אני אקח. עד שאני מדבר איתו ודברי תורה, הלכה הקערה, אכלו אותה עם הקערה. אין, לא תפוחה, לא שום דבר. אני מסתכל, אין. אז אומר לי הרבי, מה אתה חושב? שיריים, הם לוקחים הדבר הזה. תמיד היו, חס וחלילה, היו צוחקים על שלוקחים מאדמור שיריים, לוקחים ממנו, זה היו אומרים, מה זה השיריים האלה? אבל אני ראיתי במסכת בירושלמי, כתוב שם שהיו עושים סעודה של ראש חודש. לא כל אחד היה מוזמן, רק מי ש... אנשים מסובכים, חשובים, עושים סעודה של ראש חודש. אחרי יום היה הולך רבי יוחנן לסעודה של ראש חודש, אחרי שגמרו כולם, והמלצרים עייפים, וכולם עייפים היו לוחם בישון, אמרו, מחר בבוקר נעשה ניקוי. היה בא בבוקר, פותח את הדלת, רואה פרורים מתחת לשולחן, לוקח את הפרורים האלה, אומר את זה שירי אדמור. אם עושים שירי אדמור, שירי שסעודה של ראש חודש, אז מכאן משמע ששירי אדמור, יש לזה יסוד, יסוד בירושלמי, לעשות את הדברים האלה כולם. ואדם צריך לדעת, כל מנהג שנהגו ישראל, אסור לזלזל בו. אנחנו לא יודעים מה היסוד שלו, מה המקור שלו, אסור לזלזל. ובפרט, אסור לזלזל לפני עמי ארצות. למה עמי ארצות חושבים מנהג זה דין. אם אתה תבוא לזלזל בדבר הזה, יגיד, זה מותר, גם זה מותר, גמרנו. וכמו שאחד בא פעם לבית כנסת, ראה מודעה כתוב, אסור לדבר בשעת התפילה. ולמטה כתוב, אסור לגלח זקנו בתער. הוא הסתכל, יצא החוצה,
אז אמר, אמרו, איפה אתה הולך? מה אני הולך לספר? גלה, איפה את הפרים? אמרו, את הפרים גלח בצער. לא ראית המודעה כתוב, עשו לגלח בצער? אומר, כתוב גם כן, אסור לדבר באמצע התפילה. אז מדברים באמצע התפילה, אז לא, זה כתוב אסור, זה סם, ככה, סם כותבים. גם אסור לגלח בצער, זה סם כותבים. למה זה כתוב שניהם ביחד, דושים סמוכים, סמוכים לעד העולם. נתה זה עשויים באמת וישר, זה לא כל דבר סמוכים דורשים. אז יש, אדם צריך לדעת, היום ברוך השם יש מכונות גילוח. טוב, יש מכונות צריך בדיקה, לא בדיקה, זה שאלה אחרת. אם האדם ייקח מכונת גילוח, אפילו שלא בדקו אותה צומת, ואנחנו צומת, לא בדקו את זה, יתגלח בה, ורק יזהר שלא יתגלח בתער. למה? תער זה חמור מאוד מאוד הדבר הזה כולו. אז הרב, כשדן בשאלה, אם יש לו זמן מצומצם, אם התחיל בתפילה, יכול להמשיך הלאה, אז הוא הביא על זה כל כך פסקים, כל כך הוראות, כל כך הוכחות, מדין, אם למשל, הכנסו לבית כנסת, היו 10. באמצע העמידה, ברח, אחד הלך. נשארו 9. מההלכה, התחילו ב10, ימשיכו את העמידה. רק מה, דעת רמה, יגידו נשיאות כפיים, ויגיד כדי שתתקבל. למה? תתקבל זה חזר לתפילה. דעת מרן, לא, אין נשיאות כפיים ואין תתקבל. אבל הם יכולים להמשיך, הם נשארו רוב, יכולים להמשיך. אבל לכתחילה, אסור לעשות את ה... אסור לעזות עוזבי השם ללכת, אלא אם כן מראש אומרים להם, אנחנו נעשו תפילה קצרה, אנחנו ממהרים לעבודה, יש לנו אוטו לבד, אתה מחכה לנו לנסוע לעבודה. אז אם ככה, אם ככה. היה פעם ברכב של שדה התעופה, היו שם יהודים עובדים שם של ה... מטוסים, מחקר, אז יש להם אוטובוס, היה לוקח אותם. אבל אוטובוס יש שעה מיוחדת, אז השעה הזאת בקיץ טובה, בחורף לא טובה. אז היה אחד מתפלל, היה הולך באמצע התפילה, אמרת לו, מה זה? אומר לי, כולם ככה אותם, זה לא אמרת לכולם. אתה תתפללו באוטובוס. יש שם מניין? כן. אמרת, יש שם נשים? אמר לי, כן. אמרת, נשים, תשארנו בסוף, עזרת נשים. אתם תפעלו פניכם מול הנהג, תפעלו. בישיבה, בעמידה, תחזיקו, אבל תפעלו, מה זה אתם עושים את התפילה קצרה בינינו, או דברים האלה כולם. ויש מקומות בשבת מעלים, לא 7 עולים, 70 עולים. יש חתונה, יש זה, אני באתי לו, עלית אותי, אני באתי לו, עלית אותי, הוא שווה מעולים עלים. אז אחר כך בהתפלל מוסף, תראי לי נוסף קצת. רק קצת את הקדוש וגמנו. השבעים עולים אלה, זה לא חיוב, לא מצווה. חזרה זה חיוב. הרמב״ם כותב חזרה חיוב, הרי הקדוש אומר חזרה חיוב, כל כך החזרה מעלה שלה יותר מאשר מעלת התפילה. היה, אני זוכר בטוב, אחי חכם נעים, אצלו בבית כנסת, בחתונה, בר מצווה, כולם באים אורחים, רוצים לעלות. אז הוא אומר, רבותיי, אנחנו פה מעלים 7 עולים, אבל אני רוצה שכולכם תעלו. למה אני רוצה שכולם תעלו? בעד שנגידו משברך לבית כנסת. למה בית כנסת צריך להפסיד? אז לכן אין, מי שברך אותנו הקדושים, כמה אתה נודב? במקום שאתה עלי לתורה ותנדב, תנדב, תיתן, תיתן, תיתן. ואחר כך השבעה עולים, נדבו מה שנדבו, זה גם כן נדבו. אז הבית כנסת לא הפסיד, הגבאי לא יצחק, מה זה אין כסף? הנה, יש לך את הכסף שלך, מה אתה רוצה עוד? ואלה קיבלו את המשברך, חזק וברוך. זה טוב לעשות את זה, אבל במקומות של הרבה עולים יש, אז צריך אבי הבן או החתן או זה, לצמצם כמה שאפשר, מה שאחר כך יתחפלו מוסף בבהירות, או אחר כך ילכו, יגמרו ב-11:30, 11:20, רוצו לאכול. 11:20, זה כבר ארוחת צהריים, זה כבר סעודה שלישית כבר.
אסור לך לאכול אספרי מנחה. מה אתה עושה? אתה צריך לגמור לפני מוקדם, לפני 11 וחצי, אני אומר 11 וחצי עכשיו, אבל כל במשך השעה זה משתנה השעה. לפני חצות אתה יכול, ואז אם אתה התחלת לאכול לפני חצות, יכול להמשיך גם אחרי חצות, וזה יקרה כאילו שהתחלת בתחילה בדבר הזה כולו. הרב אומר, יש שאלה, אנחנו מקפידים בנעילה, יצרנו בית כנסת, מקפידים מאוד מאוד אנחנו לגמור את הנעילה מוקדם, בכדי שהכהנים יעלו, בכלל כהנים יהיה לפני השקיעה. אחר כך, כמעט שמה, לא אכפת לנו, אבל עקר שיעלו. יש מי שאומר, אם הכהנים עלו בנעילה עם השקיעה, אז יכולים להתחיל ולברך, אחר כך תהיה השקיעה, יכולים גם כן להמשיך, למה שהתחילו כבר ביתר. או למשל רואים לבנה, רואים עננים באים, עכשיו רואים לבנה במלואה, מברך, עוד רגע יראה עננים, יבואו ויחסו אותה, הוא רוצה למהר למהר, והוא אמר ברוך אתה השם לכם מלך העולם, ועננים חיסו, יכול להמשיך. התחלת בעתו בזמנו, אתה יכול להמשיך את הדבר הזה כולו. הוא אומר ככה, איך שיהיה, גם בדין יחיד שלא תפלל עם הציבור ויודע שבחצי תפילתו אמרו הציבור ברכו וקדשו היום, אין כן עניין איסור ממש. אדם בא על בית כנסת, הוא לא תפלל מנחה. אנחנו מקפידים כאן להגיד לך דודי לפני השקיעה. אמרנו לך דודי, בוא לקראת שבת, הוא בא, יצא לתפלל מנחה. אומרים לו, יצא לחוץ את הבית, תפלל מנחה בחוץ. אנחנו פה אמרנו, בוא יקלה, אתה תתפלל בחוץ. אז הרב אומר, אדם עמד בלכנדע, בא, נמצאים בעלינו לשבח, עמד, התחיל עמידה. גם רואה עלינו לשבח, אחד עוד יתחילו להגיד, מזמור שלה, והוא נמצא באמצע עמידה, מה, יצא החוץ עכשיו? אומרים לו, התחלת כדין, תמשיך את העמידה שלך של מנחה. אבל במחד תזהר, אתה עשה את הדבר הזה, בכדי שלא יבוא. ועל כן, מי שהולך לפלל במוסיוף, או בשטיבלך, בכל מישה, או במאה שערים, או בכותל המערבי, הוא בא לפלל מנחה. שומע, ברוך הוא השם מברך, ברוך השם מברך לעולם ועד, אומר. אמרת ברוך השם מברך לעולם ועד, זה שבת, אתה לא יכול לפלל מנחה. אומר פקודת אלעזר, הם מסכנים, אנשים באים לכותל, רוצים לשמוח, מה אתה נועל להם את הדבר הזה? אומר ענן סעדה, שהוא אומר ברכו השם וברך, הוא לא מתכוון לקבל עליו תוספת רוח, נשמה, חיה יחידה, לא מתכוון כלום. מתכוון רק לומר ברוך השם וברך לעולם ועד, על כן יכול לפלל מנחה. הוא אומר בזה כולה גדולה, כל כך מאוד מאוד מזכיר בדבר הזה. על כן, אם יש בתי כנסיות ביחד, או קומה ראשונה, קומה שנייה, ומתחילים למטה או למעלה לומר ברוך השם וברך ואדם עולה לתפלל מנחה, לא יענה. ברוך השם וברך עולם ועד, מצווה גדולה לענות, אבל לא יענה. ולא רק זה, כשחזל אומר רבנן ברוך השם וברך, אז כולם עונים ברוך השם וברך עולם ועד, חזל חוזר ואומר עוד פעם, ברוך השם, למה? אומר להם רבנן, ברכו את השם וברך, ברכו אתם. אז אני לא אברך, רק אתם תברכו. אז אם היה אומר, החזן אומר, נברך, השם וברך עולם ועד, אז היו אומרים אחד אנשים, הוא אומר, נברך, מוציאו אותנו, זה חובה. לא אומר, ברכו. אנחנו אומרים, ברוך השם וברך עולם ועד. גם אתה, חזן, תחזור, תגיד, ברוך השם וברך עולם ועד, כדי שתצא ידי חובה בדבר הזה. יש בחורף, אדם גם אם הוא רגיל לטלטל ביום שבת, אם יחול יום שבת, גשם, ברק, שלג, רוח, סערה, ישתדל לא לטלטל באותה שבת. למה? לא שמים עמודים של ברזל חזקים בכל מקום, יש חלק ברזל, חלק לא ברזל, חלק מעץ, העץ הזה ככה,
עומד לטעות, עומד ליפול. אז לכן צריך להיזהר בימים כאלה. פעם היה בית כנסת בצופיו, ועולים מדרגות לקומה שנייה להתפלל, היו המדרגות לא חזקות, לא יציבות, ככה מתנדנדות. היה קשה היה לבנות את זה מחדש. עד פעם בא עליו שלום וביוצא וידיד עליו השלום, והתפלל שם מנחה, עלה ראה שהמדרגות, אמר, מה נורא המקום הזה? פחד, פחד, נורא. זה בית אלוקים. אם היה בית שלך, היית עושה מדרגות ככה, חזקות ויציבות, עכשיו אני יודע למה, מה נורא, כן, זה עם בית אלוקים. אבל אדם צריך לדעת שכתוב, זה כלי וענווהו, התנהל לפניו במצוות. תלית נאה, תפילין נאה, קולמוס נאה, כמו תכתוב שיהיה קולמוס נאה, נראה טובה, סבתורה נאה, רימונים נאים, הכל נאה צריך להיות, יופי. עד כדי כך, רגילים להוציא סבתורה, לקחת רימונים לשים. אם אדם היה יודע מה המעלה של הרימונים, היה קונה את זה יותר מהקמה. כל כך החשיבות של הרימונים. או של הסקרדים שמים קטר על הסבתורה, אם אדם ידע מה המעלה של הקטר, דבר חשוב מאוד. אז לכן הוא אומר הרב, יש אנשים מוצאים את הסבתורה, אז שמים אותו על השולחן, אחר כך מביאים, משים את הרימונים, או את הקטר על אז הוא אומר לו, אתה מוציא סבתורה, במקום הרימונים עליו להיות. אתה מוציא סבתורה כמו המרוקאים או כמו האשכנזים, הקטר כבר עם ההוצאה שיהיה. לא תשים אותו שם אחר כך, לא אחר כך. זה צריך להיות בתחילה הדבר הזה. אם אדם, קורה מקרה שאדם שכחה מצויה. אני תמיד אגיד לספר, פעם אחת אני הייתי מלמד שיעור בכנסת דודו בבוכרים. ושם היהודי היה לו חנות מוכר כלים, יהודי בן 80 שנה. אז אני אומר רבותיי, אם אדם שכח בליל ראש חודש למה יעלה ויבוא, אדם לא חייב לחזור. אבל אם אדם בבוקר שכח להגיד, חייב לחזור. אז שאל אותי זקן אחד, שהיה מוכר כלים ממול בן 80 שנה, אמר לו, איך אדם יכול לשכוח להגיד יעלה ויבוא בלילה? לא אומרי ברכי נפשי? זכן, איך יכול לשכוח להגיד יעלה ויבוא? אמרתי לו, כשאמר ברכי נפשי, הראש שלו היה טרוד, היה עסוק, אמרתי לו כמה תירוצים שלא שם לב, אבל זה לא יכול להיות. בלב שלי אמרתי, אשרב, 80 שנה, אשרב עשה אלכו. 80 שנה יהודי הזה לא שכח להגיד יעלה ויבוא. כך אני אומר, בלב שלי. והנה, גמרנו להתפלל, עשינו עושה שלום, כל. אני אומר לו, אמרתי יעלה ויבוא, אומר לו, מחר ראש חודש. מחר, כן, בשבת, השליח ציבור, כל שיגיד למשל, חודש ראשון ושני, אמר שני, מחר ראש חודש. אתה רואה, הנה, שכחת, יגיד יעלה ויבוא. 80 שנה לא שכח. אמרתי, אחר כך אמרתי, בליבי אמרתי, אשרב השחק, 80 שנה לא שכח כמה שזה חשוב הדבר הזה כולו. נחזור על העניין שלנו. אדם שרוצה ללכת, למשל, עורך דין, צריך ללכת לשופט. מה יש לשופט בן אדם? ויש עורך דינים מלומדים יותר מהשופט, ומרוויחים כסף יותר משל שופט. פעם אחת יצאנו אחד טוען רבני, בא ואומר לי, אדוני הרב, אם אתם שלושתכם רבנים מקבלים בחודש, אני מרוויח ביום. אם אתה אומר, תעשה לך כבוד עושה בשביל הכסף שבקשך, שמה אתה אומר לנו את הדבר הזה כולו? אומר, לא שתדעו, למה אני לא נהייתי דיין? אני יכול להיות דיין, אבל אני רוצה להרוויח כסף. אמרת, אם אתה אוהב כסף, אתה לא יכול להיות דיין. הוא להיות נשים אותך, לכבד אותך ולעריך אותך. אבל אדם, כשאתה עומד להתפלל, ישכח את הכל, ישכח את הכל. אומר רבי נשחה, יש לו תפילה מיוחדת, לפני התפילה.
ריבונו של עולם, אני רוצה שכל מחשבות זרות שיבואו לי באמצע התפילה יהיו כחרס הנשבר או כדבר שאין בו ממש ואני לא מתכוון בו ולא רוצה ולא כלום. ואז כשגומר להתפלל ואומר יהיו לרצון אמרפי והגיון לבי לפניך יכוון הגיון לבי לפניך מה שחשב על פני התפילה, לא מה שחשב באמצע התפילה, את כל שוק מחנה יהודה הכניס מתוך התפילה שלו, שלא יעשה את הדבר הזה כולו. היה אחד עשיר גדול, הביאו לו חשבון, חשבון הוצאות, הכנסות, הוצאות, הכנסות, עשו סך הכל, ככה סכום כזה וכזה. אז הוא רק קרה, סך הכל, סכום כזה וכזה, סך הכל אין עוד מלבדו. זה סך הכל, אין עוד מלבדו, זה הכל. הם אמרו, מה אתה אומר? זה חשבונות, עבודה, מה אתה מכניס פה אין עוד מלבדו? אז היה אומר, אם אני באמצע התפילה, מפלל לפני הקדוש ברוך הוא, באמצע אני חושב על החשבונות שלי, על העניינים הפרטיים שלי, אז אם בתוך התפילה אני יכול לחשוב דברים זרים, אז מותר לכתוב עוד מלבדו בסוף החשבון הזה, בחשבון הגשמי הזה, מותר לכתוב את הדבר הזה כולו. אבל זה נכון, אבל אדם צריך לדעת. השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת השם אלוקיך, בכל לבביך, בכל נפשך, בכל מאודיך, אהבת הבורא יתברך שמו מתעלה, אין עוד מלבדו. שום אדם בעולם לא יכול להזיק. ושום אדם בעולם לא יכול להזיק לעם ישראל. לא אכפת לנו אנחנו, לא מזה ולא מזה. יש אחד, ראש הפלסטינאים, אני לא רוצה להזכיר את שמו במקום קדוש כזה, ערוב תערפנו. יש אחרים, יש להם כל מיני שמות, אבו עלה, אבו ממה, כל מיני שמות יש להם, דברים בתינים ומותרים. אבל אדם צריך לדעת, לפעמים, ברדיו ועיתונים אומרים, ערבי אחד אמר, אני לא אומר מה שאומר הערבי, אני משנה. במקום א' למד אני אומר א' מ', אמא, אמא ואכבר. אז אומרים אמא ואכבר, אסור לומר בלמד אמא ואכבר, בלמד זה מה זה שם השם, אסור לומר אותו בערבית. וגם בלועזית וגם בצרפתית וגם כל הלשונות כולם אסור לומר. כבר אני אמרתי פעם, דולר אמריקאי, אסור להכניס אותו ככה לתוך הנוחיות. למה? כתוב בו שם השם, באנגלית. יש אנשים שהם דולר של אדמור מחבד, אז הם מצפים אותו בניילון קשה, שמחים, תולים אותו, שמים אותו, אתם כשלוכל ונחיות לכם תחבו אותו. מה, לא גלוי, זה שם השם, גלוי, אסור לכם להכניס במקום הזה. כמה שצריכים עוד ועוד להיזהר. עוד דבר, אדם שגר בדירה, נגיד דוגמה, כמו הבית כנסת שלנו, שהמזוזה נמצאת פנימה, לא החוצה. הדלת נפתח לחוץ, המזוזה היא פנימה. אז אדם שנמצא, יש לו בביתו מזוזה כזאת, חייב לעטוף אותה בשתי עטיפות. אבל לא יאמר אני עוטף את שתי עטיפות, שתכבות של המזוזה, שלא תתקלקל בגשם, בחום, אני עוטף אותה, לא. זה די, יגיד, אין דבר. אחרי אני אעשה עוד עטיפה, אבל אני אעשה עוד עטיפה שיהיה כלי בתוך כלי. שיהיה כלי בתוך כלי, ואז יכול אחר כך להשים את המזוזה בביתו, ואז אם היה קטן, מלחלף בבית או דבר אחר, אז זה מותר. וגם היום ברוך השם, כל התפילימות, יש להם כיסוי בתוך כיסוי, כיסוי גדול מכסה את התפילין. האדם צריך מאוד להיזהר, שאם יש לו בבית תפילין, אז כשהוא מכוסה, אם לא מכוסה כפול, זה צריך מאוד להיזהר. או על אדם למשל ביום ראש חודש, מוציאים את התפילין, מניחים אותו על השולחן, מפלים מוסף. יפה להניח תפילין ככה, ככה זורקים אותו על השולחן. אלא מה אתה רוצה לגלגל אותו? כבר החזן יגיע לחזרה, למהודים החזור, אם אתה תגלגל אותו. ישים אותו בתוך התיק, ותחסה אותו בתיק של התפילין, בתיק של הטלית, תחסה אותו. לא באמצע, אז אחר כך הוא מכוסה, מכובד. באמצע החזרה, אתה תקשיב את החזרה. אגב, בברכה נפשית, תעשה מה שאתה רוצה. לא
באמצע החזרה. באמצע החזרה אדם צריך לעמוד ולשמוע את החזרה מתחילתה ועד סופה. אנחנו כבר הזכרנו בתחילת השיעור היום שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם, יצחק ויעקב גאולה. אנחנו עלינו סבלנות לחכות כמו אברהם, יצחק ויעקב, הוא כמה אלפי שנים. אנחנו קצרי סבלנות, אנחנו קצרי ומראה, אנחנו לא יכולים. אנחנו רוצים גאולה מהר, מיד. מה תגידו, משיח לבוא בלילה, הנביא יכול לבוא בלילה. שבתות לבוא, הנביא יכול לבוא. למה? הוא לא בא לברית? לבוא לברית, הוא בא גבוה מעשרה טווחים, גבוה. אין שוט הרבי, אין שוט יחיד למעלה מעשרה טווחים, אין שוט הרבים, אז הוא בא. אז כל יבא, יגיד רבותיי, אתם מתעים בה, המשיח בא, וגמרנו. בסדר גמור. וממקבע שכן, אנחנו אומרים, שם משיח יבוא בשבתות, בערבי שבתות, ובימים טובים, ואנחנו נקבל אותו בשמחה, בתלהבות, כל זה. ורק אני אמרתי פעם, ואני חוזר, תמיד אני אומר את זה, יבוא המשיח, שאלה ראשונה שאני אשאל אותו, למה איחרת עד עכשיו? אנחנו מצפים לגאולה, מצפים למשיח, מה, מי לא נפלא על המשיח? את צמחת ואת עבדך, כל יום פרילים. אני אגיד לו, למה איחרת עד עכשיו? אז בכדי שלא נגיד לו למה איחרת הרבה זמן, וככה, בהכפדה שיבוא מהר המשיח. הוא רוצה לבוא, אבל אני לא משעבר אותי למפסקים, ברוך השם, עם ישראל, יש כמה שעורי תורה, כמה דברי תורה, כמה לימודים, כמה ישיבות, כמה תלמודי תורות, כמה חסד, כמה צדקות יש. אז מכיוון שיש דברים האלה, צריך המשיח לבוא במהרה וירצה שנזכה בעגלה מהקריב, אמרו אמן. אמן כן ירצון, ערב טוב כבוד הרב, ערב טוב, קהל קדוש ונכבד. השואל הראשון הערב הוא מישיבת המאירי, נמצא איתנו סגי ארביב מתלמידי הישיבה, בכבוד. ערב טוב לכבוד מורנו ורבנו הראשון לציון הרב הגאון מרדכי אליהו שליטה, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. שתי שאלות לכבוד הרב פי תלמידי ישיבת ההסדר המאירי בראשותו של הרב הגאון שמואל זעפרני שליטה. שאלה ראשונה, האם חייל שנמצא במקום סכנה והוריו דורשים בשלומו רשאי לשנות מן האמת ולא לומר להם את מקומו בכדי לא לצער ולהדיג את הוריו? שאלה שנייה, האם לחלב של היום יש דין של משקה מבושל מפוסטר לעניין דבר שטיפו לו במשקה, לדוגמה קומפלקס עם חלב, או לעניין צירוף לתבשיל שני בסעודה מפסקת של ערב תשעה באב? תודה לכבוד הרב. אז נכון שכתוב הן שלך צדק ולאו שלך צדק, וגם כתוב למדו לשונה מדבר שקר, צריך מאוד מאוד להיזהר. בגמרא כתוב שרב הייתה לו אישה נראה שמיים טובה, אבל היא הייתה חושבת אם היא תעשה צרות לרב אז יהיה לו גן עדן, ככה הייתה חושבת. אז היום אמר, תעשי לי פולים, עושה לו עדשים. תעשי עדשים, עושה פולים. אם אחד גדל בחייה בינו, אמר לו, בני, לך תגיד לי, אמא שלך תעשה פולים. הלך, מכיר את האמא שלו, אמר לה, אמא תעשי עדשים. מה, עשת פולים? בא הרב לאכול פולים, מה שביקש. טוב, אחרי יום ומיים, בא, אמר לו רב לבנו לבחייה, אתה יודע, אמך נהייתה טובה, צדקת. אבל אבא, אני עשיתי אותה ככה. הוא אומר, בני, למדו לו שאני מדבר שקר? אתה משקר? אני אמרתי, פולים, איך אתה אומר לחדשים? הוא אומר, אבא, תקבעתי לצבא, אמר, לא, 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 אסור לך לשקר. אתה תתרגל לשקר. אחר כך אמר, אני למה לא עשיתי ככה? למה אני לא... הייתי עושה פולים, הייתי אומר לחדשים, ואתה עושה לי פולים, למה לא?
אמרו חכמי המוסר, כל כך היה איש אמת, לא היה עולה על דעתו לעשות את הקונצים האלה, לשנות בדברים האלה כולם. אז לכן, אם אדם נמצא במקום סכנה, ולא רוצה להדאיג את ההורים שלו, אז השאלה הזאת היה צריכים לשאול אותה בסתר ולא בפרס, למה? אם ההורים ישמעו שאני אומר את ההלכה, אסור לו, יגיד, אני נמצא בירושלים, לא נמצא בחברון. יגידו, הרב אמר לי, ככה אמר, הוא פרוד בירושלים, הוא נמצא בחברון, אומר רבני בירושלים. אז לכן אני אומר, שידע האדם לומר את זה בצורה שלא ידאגו ההורים שלו, ואין בזה את האיסור הזה. דבר שטיבולו במשקה, זה לא משנה אם המשקה מבושל או לא מבושל. אם זה מים, אם זה קולה, אם זה יין, אם זה קפה או אם זה תה. רק מה שאומרים, אם זה קפה ותה, אם אתה מחזיק בקצה הביסקווית, יש קולה. אבל מעיקר הדין אין שום נפקא מינה מהדבר הזה. אז למשל, יש אנשים שלוקחים תירס, טוחנים אותו ועושים אותו כמו פטיטים. רוצים לאכול אותו. קודם כל תזכור, הברכה שלו היא ברכת שהכל. נראה כדעת הרמב״ם, הברכה שלו בורא פרי אדמה. ברכתו שהכל. אז אם שם אותו בתוך מים, בתוך תה, בתוך חלב, רוצה לשתות, לאכול את זה עם המים, זה דבר שטיבולו במשקה. הוא לא צריך נטילה בלא ברכה. למרות שאוכל זה עם הקו או עם הקפית, לא אכפת לנו, הוא צריך נטילה בלא ברכה. והוא פה שאל שאלה, אם זה נקרא תבשיל לעניין סעודה מפסקת של ערב תשעה באב. אז קודם כל צריך לדעת שמגן אברהם אומר שנוהגים האשכנזים לאכול בערב תשעה באב בצהריים ארוחה טובה. למה? זה זכר לבניין בית המקדש, שהיו נבנה בית המקדש, ואכלו. אז השאלה הזאת תבוא, תשעה באב לא יגיב, אם יהיה תשעה באב, יהיה תשעה באב. אם זה יהיה יום טוב, יום חג. אז אכלו, לא קורנפלייקס, מה לא, אכלו מעדנים, אכלו דברים חשובים, שמחנו כמו שעניתנו. אז אם כן, השאלה הזאת לא תהיה לך למעשה. ולפני שנעבור לשואל השני, ברצוננו להודיע שבעזרת השם, יתקיים בעזרת השם שיעור בהלכה מפי מורנו ורבנו שליטה, הראשון לציון הרב הגאון מרדכי אליהו, במוצאי שבת קודש פרשת וערה, ליל ב' בשבת תשס"ג, בשעה 20:00 בדיוק. השיעור יתקיים בבית הכנסת מנחת יהודה, רחוב נבון 10 בירושלים. נושא השיעור דיני ברכת הפירות. הציבור הרחב מוזמן. וכעת אנחנו עוברים לשואל השני. סליחה, לפני השואל השני, הרינו להודיע לציבור הקדוש שביום חמישי הקרוב הבעלינו לטובה, כ"ח בטבת תשס"ג, תתקיים במערת המכפלה עצרת תפילה וזעקה ותפילת יום כיפור קטן, בהשתתפות רבני ערים, ראשי ישיבות שליטה, ובמעמד אדמו"רנו ורבנו ועטרת ראשנו המקובל הרב הגאון מרדכי אליהו שליטה. הציבור הקדוש נקרא להשתתף. הסעות ממוגנות ירי תצאנה מבנייני האומה בשעה 2:30 אחרי הצהריים לכיוון מערת המכפלה. וכעת אנחנו עוברים לשואל השני. נמצא איתנו על הקו עובדיה מנה מהנקודה ביבנה. בכבוד. לכבוד הרב מורנו ורבנו הראשון לציון מרן הגאון הרב מרדכי אליהו שליטה, ברשות הרב, ראשית ברצוננו לשלוח מכאן ברכת רפואה שלמה לאשת הרב סעדיה, הרב בית הכנסת אוהל משה, הרבנית תמר חיה בת זוהרה, שישלח לה ראשים רפואה שלמה. ברצוני לשאול את הרב שתי שאלות. שאלה ראשונה, מה מברכים על מאכל תימני הנקרא פטוט? פטוט זהו מאכל תימני שחותכים פרוסות לחם לתוך מרק ועובר בישול, בפרוסות יש פחות מכזית. משמע מהשולחן ערוך שאין מברכים על כך המוציא, ואילו התימנים נהגו לברך המוציא. כיצד יש לנהוג בעניין זה? שאלה שנייה, במהלך התפילה יש קטעים שומרים אותם בשירה, ולרוב והרבה פעמים יש חזרה על מילים מסוימות תוך כדי שירה. מתי מותר לחזור על מילים בתפילה תוך כדי שירה, ומתי לא? תודה רבה, ערב טוב. הלחם התימני
צודקים התימנים שמברכים עליו המוציא, אבל הם צריכים לדעת שיש תימנים ויש תימנים. יש בלדי, יש שמי, יש להם כל התימנים, לא כולם, כולם מעור אחד. יש להם ככה, יש סוג כזה ויש סוג כזה. אז הכלל הוא כזה, כל לחם שהוא נמצא בתוך, שאפוי, אפילו שיש עליו מעט צומצום, מעט, משהו, יש מעט שמן, הלחם לחם. אבל לחם שעושים אותו בתוך סיר, אז אם אין בו שמן, רק קמח ומים, אז הברכה שלו, ברכת המוציא לחם מן הארץ. אבל אם מכנסים בו הרבה שמן, תופסים אותו היד, היד, יש בה תופח על מנת להטביח בשמן, או כשאוכלים אותו מרגישים את הטעם של השמן, אז על זה הם ברכים על זה ברכת מזונות. ועוד דבר צריך לדעת שבחוץ לארץ לא היה להם הרבה חיטה, היה להם הרבה תירס, דורה. היו טוחנים דורה, טוחנים תירס ועושים מזה לחם. אז זה, על זה לא מברכים, לא מוציאים ולא ברכת המזון. זה מברכים על זה שהכל, לא רואים את זה בעין. אז על כן צריך אדם לדעת, לא אומרים אתם אני ברכם מוציא, על זה אמרנו, לדעת איך מה עשו, איך בשלו, איך אפו לדעת את, את, את הברכה. יש בתפילה קטעים שדם אומרים אותו בשירה וחוזרים את זה כמה פעמים, והאר עניינו בתורתך ודמק את בנו במצוותך וחלבים לאהבה יראה את שמך, שרים את זה ואומרים את זה, ורבותיי, כמו שכתוב, אסור לקרוא קריאת שמע בבוקר בלי ציצית ותפילין, שלא יהיה מעיד עדות שקר בעצמו. גם שאומרים בה, איר, אני מתוות לך, מדבק ומתוות לך, יחד לבבינו. לא תגיד בפה. תגיד, גם אני עושה השם, יר עיניי, יחד לבבי, להבה ויראת השם. לא תגיד בפה, וככה בשביל אמר, עושה תשחוק מעצמך. זה כמו שאדם קורא קריאת שמע בלי לאחת תפילין. קורא בבוקר, קורא ציצית, אין ציצית, איך עושה דבר כזה? או כמו שעל השלום הרב רבנו עצרת ראשנו ראש השיבה הגאון הרב רבי דצתקה על השלום. מה כתוב בקריאת שמע, עשו לקרוא קריאת שמע בלא תפילין, בלא ציצית. למה שלא יש שקר? שכתוב למטה מוטלת ביניכם לדבר בה, שכניס את הבן שלך לתלמוד תורה או לבית ספר דתי שמלמדים תורה. איך אתה מכניס אותו לבית ספר שלא מלמדים תורה? אתה משקר שאתה קורא קריאת שמע. אתה משקר, אתה מלמד אותו תורה, אתה מכניס אותו למקום שאין בו תורה. צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. אם כן נחזור, כשאומרים, האר עיני מתורתך, דבק בין מצודיך ויחד אמון לעבר את שמך, לכוון בזה. לכוון שאנחנו רוצים לאחד את הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו בתחילה, נחוד מלבדו, ואוהבים את הקדוש ברוך הוא בנפשנו ומעודנו בכל אשר ואשר לנו. ועל כן אפשר לחזור כמה פעמים, אבל אם יש בפסוק שם השם, אסור לחזור על השם השם כמה פעמים. זה שם השם לבטלה, אסור לומר את הדבר הזה כולו, למרות שיש לפעמים פיוטים, מתחילים בשם השם, כמה פעמים מזכירים באמצע, דרך בקשה, דרך תפילה, זה אין דבר. אבל ככה סתם אסור. וסימנך, אנחנו, תני סידור תפילה רגיל, אנחנו בכל יום ויום, בבוקר, בבית כנסת, אנחנו אומרים בתפילה בשחרית את אי רצון מפניך השם לוקם ולוקם אבותינו, שתרחם עלינו ותמחו לנו כל חטאותינו ותכבה לנו כל עוונותינו ותמחו ותצלח כל פשעינו ושתבנה בית המקדש במהרה בימינו. איך אנחנו אומרים את זה ביום שבת? תמחור ותסלח ותכפר על החטאים, פשעים, איך אנחנו אומרים בשבת? אנחנו אומרים את זה דרך תפילה, אנחנו אומרים את זה, אז דרך תפילה ודרך בקשה אפשר לומר את זה כולו. גם אנחנו אומרים ותבנה בית המקדש במהרה בימינו שבת, אלא בשמיים הקדוש ברוך הוא שומר שבת, אבל המלאכים לא שומרים שבת, הם יכולים לבנות את בית המקדש, אם חסר בו משהו תיקון, אז הם יכולים מהר לבנות אותו כדבעי.
היה עליו השלום, חמצצקה, הזקן, אמרו לו, כתוב אין בית דוד בא אלא בשיח הדעת. והנה אנחנו אומרים כל יום, הצמח דבר לחמד עצמי, המשיח, איזה שיח הדעת, מזכירים אותו. אז שאלו אותו, אמר להם חמצצקה, הזקן, אלי אתם שואלים עכשיו, אבל כשאתם מתפעלים, מצמח דוד עבדך, על מה אתה חושב? על הירקות שלך ועל הגבוניות שלך ועל החמין שלך. אתה לא חושב על מה, מה שאתה מוציא מהפה שלך. אבל אין דבר, האדם יאמר את זה, חפיש תחשוב, יצמח דוד עבדך ויכוון ויצפה לביאת המשיח. ואנחנו כולנו מצפים ל... מצפים לגולה של מה שרצון שיהיה בעגלת זמן חריב, אמרו אמן. קהל קדוש ונכבד, הרינו להבהיר שהתפילה במערת המכפלה ביום חמישי תחל בשעה 3:30 אחר הצהריים בדיוק. ההסעות תצאנה מבנייני האומה בשעה 2:30 אחרי צהריים. כמו כן, לאחר הצלחה הגדולה שהייתה לנו עם התקליטורים בנושא הלכות חנוכה, הוצאנו לכבוד ט"ו בשבט תקליטורים עם 4 שיעורים של מורנו ורבנו שליטה. להזמנת התקליטורים ניתן להתקשר ל-02-651-5743. Die.